לעמם קצת את האור. פרופסור אומן מבקש שנעמם קצת את האור. יפה. אמורה הייתה להיות כאן גם פרופסור תמר הרמן, שתפקידה אני מניח היה להתעמת איתי, או תפקידי היה להתעמת איתה. כלומר, אמורים היינו להתווכח אחד האחת עם השני, היא מסיבות מסוימות נבצר ממנה לבוא, אז אני אשמש לה כפה ואתווכח עם עצמי בשמה. ולכן אני מתחיל עם ציטוט מתוך מאמרה של פרופסור תמר הרמן בספר של המכון למדיניות העם היהודי, 75 פנים. וכך כותבת את הפרופסור הרמן על סמך הנתונים שהיא אוספת עבור המכון לדמוקרטיה. נראה כי לא רק ששני צידי המשוואה אינם, משוואה היא מדברת על יהודית ודמוקרטית, אינם נתפסים בעיני הציבור כמאוזנים, אלא גם שהקף נוטה יותר ויותר להעדפה עתידית של הציבור היהודי לכיוון הרכיב היהודי על חשבון הרכיב הדמוקרטי. זה בעצם הסיפור הגדול שהיא מספרת במאמר שלה, וגם בנתונים שהמכון לדמוקרטיה מציג מעת לעת, ולא רק המכון לדמוקרטיה אלא גם גופים אחרים, הוא הסיפור של ישראל שהולכת ומתכתבת בין מי שרוצים דמוקרטיה למי שרוצים מדינה יהודית. אלה מעדיפים רכיב אחד ואלה מעדיפים את הרכיב השני. על הסיפור הזה אני רוצה במידת מה לערער. אני לא אתווכח איתו לגמרי, אני לא אומר שאין בו שמץ של אמת, אני רוצה במידת מה לערער עליו באמצעות נתונים שאספנו במכון למדיניות העם היהודי. והנה אנחנו מתחילים. מה עשינו? עשינו דבר פשוט. בסקר הפלורליזם האחרון של המכון למדיניות העם היהודי, במקום לשאול אנשים מה יותר חשוב להם, היהודי או הדמוקרטי, שאלנו פשוט בנפרד, האם חשוב לך יהודי, האם חשוב לך דמוקרטי. ואז מתגלה הדבר הבא, כאשר שואלים את השאלה בנפרד, כלומר לא מציגים, פרופסור עוז זלצברגר קודם הזכירה את רות גביזון ואת ההסתייגות שלה מהמושג יהודית ודמוקרטית שמחייב אותנו לייצר איזה דיכוטומיה של תחרות. ברגע שאתה מוותר על התחרות ואתה אומר זה לא תחרות, אני שואל אותך האם אתה רוצה מדינה דמוקרטית, והתשובה היא בוודאי שכן. 98% אומרים לנו שזה חשוב להם מאוד או חשוב להם במידת מה שמדינת ישראל תהיה דמוקרטית. וכאשר אנחנו שואלים אותם האם חשוב לכם שישראל תהיה מדינה יהודית, אז אנחנו מקבלים תשובה קצת פחות גבוהה, אבל עדיין גבוהה למדי. 93% מהיהודים בישראל אומרים שחשוב להם שישראל תהיה מדינה יהודית. כלומר התחרות הזאת, ההתנגשות שנראית לנו לכאורה הכרחית בין מה שפרופסור הרמן קוראת לו הרכיב הדמוקרטי והרכיב היהודי, שזה מתגבר על זה והוא גובר על זה, כאילו יש פה איזה מאבק של שני דיאדוכים שאחד חייב להכריע את השני, בסקר של המכון למדיניות העם היהודי אנחנו לא רואים אותו. אנחנו רואים מדינה שבה, אני אומר כולם, ואתם מבינים שאני מתכוון לכמעט כולם, כמעט כולם רוצים כאן, כמעט כולם מקרב היהודים, כמובן אצל הערבים הסיפור הוא יותר מורכב בהקשר היהודי, בקרב היהודים כולם רוצים מדינה דמוקרטית, כמעט כולם רוצים מדינה יהודית, אין ויכוח על העניין הזה. קליק נוסף, הופ, לאן הלכנו? נוח. איבדנו את עצמנו, חזרנו לתמר הרמן. לא, זה לא הלך למקום הנכון, עוד למעלה, עוד למעלה, עוד למעלה. יפה, הנה אנחנו כאן. עכשיו המקום הנוסף שבו אני רוצה, שוב, לא לחלוק בהכרח, אבל לתהות על הטענה המקובלת שבמדינת ישראל היהודית והדמוקרטית, מה שמאותגר, הצד שמאותגר, או הרכיב שמאותגר, הוא הרכיב הדמוקרטי. כלומר, מה כתבה פרופסור הרמן? אנחנו נעשים יותר יהודים ופחות דמוקרטים. אני אטען שלפחות במידת מה, הרכיב המאותגר יותר במדינת ישראל היום הוא הרכיב היהודי ולא הרכיב הדמוקרטי. כלומר, כאשר אני מסתכל על קבוצות אוכלוסייה שונות ושואל את עצמי על מה הן מסכימות יותר ועל מה הן מסכימות פחות, התשובה היא שהדמוקרטיה היא בקונצנזוס כמעט מוחלט. ואני יודע שאתם מיד תגידו, רגע, אבל מה זה דמוקרטיה? ותכף נדבר גם על זה, אבל כאשר אנחנו מתייחסים אל דמוקרטיה ככותרת על, היא בקונצנזוס כמעט מוחלט. ולעומת זאת, כאשר אנחנו מדברים על מדינה יהודית, הראינו קודם, 93% מהאוכלוסייה רוצים מדינה יהודית, אבל כמה הם רוצים אותה? כשאנחנו מסתכלים על חשוב לי מאוד,
אנחנו רואים שבקרב הציבור החילוני, שזו עדיין הקבוצה הגדולה ביותר בישראל מכלל הקבוצות, בקרב הציבור החילוני הרצון במדינה יהודית קיים אבל יותר חלש. אם מצרפים את חשוב לי מאוד ודי חשוב לי או קצת חשוב לי, אז אנחנו מגיעים ל-87%. אבל אם מסתכלים רק על חשוב לי מאוד, אנחנו רואים שישנו מיעוט בציבור החילוני בישראל שרוצה מדינה יהודית. יש לזה כמובן הרבה מאוד סיבות, שחלקן חברתיות ופוליטיות וחלקן קשורות להמשגה של העניין היהודי במרחב הציבורי הישראלי, אבל בפועל התוצאה היא שיש לנו כרגע דימוי בראשנו של מדינה יהודית ודמוקרטית שבה הדמוקרטיה נשחקת, ואני מסתכל על המספרים ואני אומר לא בטוח. הדמוקרטיה היא עדיין ככותרת על מאוד מקובלת על כולם. לעומת זאת, מדינה יהודית, יש כבר אנשים שמרגישים עם המושג הזה פחות בנוח, או לפחות פחות שואפים אליו מכפי שהיינו, אני לפחות, מכפי שרובנו אני מניח היינו רוצים. נוח, אתה יכול לדלג עוד אחד. ועכשיו נגיע לשאלה, טוב, אז מה זאת מדינה דמוקרטית? יכול להיות שהם מתכוונים למשהו אחר לגמרי ממה שאנחנו חושבים עליו. וברור שהמילה דמוקרטיה יש בה הרבה מאוד רכיבים, ואנחנו לא נצליח להכיל את כולם, אבל אנחנו שאלנו את השאלה הבאה, האם כשאתה אומר מדינה דמוקרטית, שאלנו את כל מי שאמר מדינה דמוקרטית, האם הדגש שלך הוא בחירות חופשיות וזכות הצבעה, האם הדגש שלך הוא ערכי סובלנות ושמירת זכויות אדם, או אף אחד מהם, או גם זה וגם זה. וכפי שאפשר לראות כאן, בקרב יהודים, חילונים, דתיים, תומכי ימין, ערבים, כל קבוצה שבחנו מצאנו ברוב מובהק, רוב מובהק שאומר מבחינתנו מדינה דמוקרטית היא גם זכות הצבעה ושלטון הרוב וגם זכויות אדם. עכשיו ברור שלא ירדנו לעומק האיזונים בין הדברים האלה, ברור שעכשיו כשנבוא ונשאל כמה משקל תיתן לזה וכמה משקל תיתן לזה אז יהיו הבדלים, אבל עדיין אנחנו רואים מצב שבו ישנה הסכמה שמדינה דמוקרטית היא מדינה של זכות הצבעה ובחירות חופשיות וערכי סובלנות ושמירת זכויות אדם. עוד קליק אחד נוח. למה אנחנו מתכוונים במדינה יהודית? הנה התשובה שלכם, אנחנו מתכוונים למדינת הלאום היהודי. בניגוד למה שנדמה להרבה אנשים או למה שחלק מהאנשים היו שואפים, במדינת ישראל ישנה הבנה, אגב תראו כמה המספרים דומים בין יהודים לערבים, זה נורא מעניין. גם הערבים מבינים מצוין מה זאת מדינה יהודית. מבינים מצוין, מדינה יהודית היא מדינת הלאום היהודי, זאת איננה מדינה דתית, זאת איננה מדינת שריעה. זאת מדינת לאום, כך היא מוגדרת וכך היא גם אמורה להיות בעיני המשיבים לסקרים שלנו. עכשיו תן עוד קליק ונראה מה יש שם, כי חיים פה מסמן לי. הקבוצה היחידה שיש בה שיעור גבוה יותר הסבור שמדינה יהודית משמעה מדינה דתית, זו הקבוצה שאנחנו מכירים כחרדים, אנשים שמזדהים כחרדים. בקרב כל הקבוצות האחרות ברור לגמרי שהאלמנט הלאומי בהגדרה מדינה יהודית הוא האלמנט המשמעותי הדומיננטי ולא האלמנט הדתי. עוד אחד נוח. לא, עכשיו תרוץ עוד הלאה, עוד כמה, כי חיים רוצה שאני אסיים, עוד, זה חשוב, לא, אחד אחורה, ואז רק את שני אלה חיים, טוב? עכשיו אני רוצה להתייחס לשאלת הדימוי, כלומר, אחת הבעיות המרכזיות שלנו, וכל מי שעסק פה בשיח שמתנהל עכשיו בבית הנשיא ובמקומות אחרים, הקבוצות שידידיה מקים כדי שיגיעו לפתרונות כאלה ואחרים, חלק גדול מהבעיה שלנו בשיח היא בעיה של דימוי שגוי של עמדות הצד השני. כלומר, אני אומר את זה בכותרת, הימנים אומרים השמאלנים האלה לא יהודים, או שכחו מה זה להיות יהודים כמו שאמר פעם מישהו, ובצד השמאלי אומרים האלה הם פשיסטים והם לא רוצים דמוקרטיה. עכשיו כשאנחנו מסתכלים על זה במספרים תראו איך זה עובד. שאלנו את אנשי הימין האם המרכז שמאל פחות רוצה מדינה יהודית? 80% מהם כמעט אמרו שכן, למרות שבפועל אנחנו יודעים ש90% מתומכי המרכז שמאל רוצים מדינה יהודית. שאלנו את תומכי השמאל, האם הימין פחות רוצה מדינה דמוקרטית? וכמעט 80% מהם אמרו כן, הימין לא רוצה מדינה, רוצה פחות מדינה דמוקרטית. בפועל כמה
תומכי הימין רוצים מדינה דמוקרטית, 94%. כלומר, יש לנו פה פער מובהק בין דימוי לבין מציאות. כל צד מרגיש נרדף כי הוא חושב שהצד השני רוצה משהו אחר לגמרי, בשעה שבפועל הצד השני רוצה דבר שאני מניח, שוב, יהיו הבדלים. אני לא מתכחש להבדלים ואני לא מתכחש למחלוקות. מחלוקות הן חלק מהחיים. אבל ככותרות גג, כמה אנחנו רוצים כאידיאל, אנחנו רוצים דברים די דומים. אחרון ודי, נוח. בזה נסיים. הצגנו לנשאלים שלנו 5 משפטים ממגילת העצמאות, לא אמרנו להם זו מגילת העצמאות, אני מניח שחלק הבינו לבד וחלק אולי לא זיהו. אמרנו אלה משפטים ממסמך שמתאר את מה צריכה להיות מדינת ישראל. הנה משפט ראשון, האם אתה מסכים לו או לא מסכים. מאוד מסכים, קצת מסכים או לא מסכים. אני מציג פה רק את ההסכמות. עכשיו שימו לב, 5 משפטים. זכותו הטבעית של העם היהודי להיות ככל עם ועם במדינתו הריבונית, 97% הסכמה בסך הכל. יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל, 91% הסכמה. מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה בלי הבדל דת, גזע ומין, 88% הסכמה. מדינת ישראל תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות, 92% הסכמה. וכן אנו קוראים לבני העם ערבי וכולי, גם זה 87% הסכמה. עכשיו שוב, אני לא בא לטעון שלא יהיו מחלוקות על יישום העקרונות האלה בפועל. מה זה אומר שוויון? איך נקיים שוויון? באיזה תנאים ובאיזה נסיבות? ואיך נחוקק כך ואיך נחוקק אחרת? אבל כאשר אנחנו מסתכלים על מגילת העצמאות, שמשום מה הפכה בחודשים האחרונים לאיזה מין מסמך שהוא כביכול מסמך פוליטי לעומתי, צד אחד מחבק את מגילת העצמאות והצד השני דוחה את מגילת העצמאות, זה סרט שהוא בראש שלנו, הוא לא קיים במציאות. במציאות, כאשר אנחנו מציגים את ערכי מגילת העצמאות לציבור הישראלי, אגב היהודי יותר מהערבים, הערבים יש שם שאלה, אני לא מציג את הנתונים כי הם נתונים קצת יותר בעייתיים, בציבור היהודי בישראל בסך הכל, עם פערים מסוימים בין מגזרים, ישנה הסכמה כמעט לכל אמירה שנאמרת במגילת העצמאות. זה לא בסיס ש... יכול לאפשר לנו לנטרל את כל המחלוקות, אבל זה בוודאי בסיס שאפשר להתחיל ממנו כדי לדבר על המחלוקות שלנו ולנסות לייצר מהם פתרון שכולנו יכולים להסכים לו. אני אעצור כאן, תודה רבה. תודה רבה שמואל על דבריך המעניינים, שכרגיל גם מגובים בנתונים.